יום הולדת הלל, שמחה לילדים, יום הולדת הלל, אחי הבה נצא בריקודים, בידיים אחת וברגליים תח תח תח, לה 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 לה, 1, 2, 3, לה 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 לה, 1, 2, 3. יום הולדת הלל, שמחה לילדים, יום הולדת הלל, אחי הבה נצא בריקודים, בידיים אחת וברגליים תח תח תח, לה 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 לה. אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על המילה.
שהאמנו והגיענו לזמן הזה. חתם בברית קודש, כן, זאת, אל חי, כן וצוננו, ציווה להציג ידידות שאירן משחת, למען בריתו אשר שם מבשרנו, ברוך אתה אדוני כורת הברית. אלוהינו אל אבותינו, קיים את הילד הזה לאביו ולאמו, ויקרא שמו בישראל. בן דב, בן הילד נועה בן נועה בן ציון. ישמח האב ויוצאך לצר תגן עמו וכלי בטנה. כתוב ישמח אביך ואמך ותגן ילדתך. ונאמר ויבוא עלי ולך מתבוסס שד בדמייך. ואומר לך בדמי חי ואומר לך בדמי חי. בן הילד נועה ונועם בציון. זה הקטן גדול יהיה כשם שנכנס לברית כן ייכנס קורא חזק מעשים טובים אמן. כמו שאהרון דוד ושלמה יברך חנימו להלל דוב בן הילד נועם בן ציון. באבו שנכנס לברית וכל הקהל מברכים אותו כשם שנכנס לברית. כנס לדורו חופה ומצוות מעשים טובים ויזכה לחיים ארוכים, חיים בריאים, בחיי אביו ואמו, בחיי הסבי והסבתות, בחיי כל הקהל הקדוש, בחיי חיילי ישראל, בחיי המוער. אנחנו מבקשים מהכהנים לבוא לברך את התינוק.